ציפופו, ציפופו, איפה אני יכול להיות, אינון? איפה? הבימה? אני בתל אביב כאן עם המזג האוויר הנפלא הזה כאן, ברגוע, אבל הולך להיות כאן אש. גם עורך דין כנרת בראשי, גם אלי ציפורי, חנוך חוז עוד מעט מגיע עם כל הפמליה מראש העין, כל זה יהיה כאן, תשמעו דברים חדשים ומעניינים, כרגיל אש באולפן הפתוח, פתיח קצר ואנחנו מיד מתחילים. חזרנו חברים, תראו הוקוס פוקוס טרח, הנה חנוך חוז כאן לידינו, עורדין כנרת בראשי, ערב טוב. ערב טוב. סוף סוף יש קצת אוויר. יכול להוריד את המסכה, כאילו, את יודעת, זה בסדר, כן, הכל בסדר, כן. סוף סוף אני אומרת, יש אוויר בתל אביב, אז לפחות זה קצת נורמלי ושפוי. כי דברים זזים, והעיר הפכה למתגוננת, אז צריכה אוויר. הדברים פה זזים. חנוך חוז, אהלן, מה עניינים? אהלן, מה נשמע? שלום לך. בסדר. נו, מה חדש בראש העין? נשארים ראש או שיורידו לכם את העין? מה יהיה בסוף? לא משעמם בראש העין. לא משעמם. כן, היום קיבלנו עוד פנייה לזמן ישיבה כדי לאשר את הניגוד העניינים שיש ליושב ראש הוועדה עם הפעלת המעונות. שופט נתן פסיקה לסגור את המעונות. המעונות סגורים. כן, תסביר על מה אתה מדבר, כי אני ואתה יודעים, אבל... אני רק רוצה להגיד לך משהו, חנוך עוז, כשהנכסים, כשהערך השווי של הנכסים בראש העין יעלה, אני חושבת שראש העיר צריך לזקוף את זה לזכותך, אתה מבין את זה? רק תזכיר לו את זה. כל, ראש אם הוא יחליט משהו לא, לא בכיוון של, שצריך הציבור בנושא בן ארי, שזה יהיה לא איפה ואיפה, אז הוא לא יהיה ראש עיר בכלל. לא, אז הוא לא יהיה ראש עיר. הפרסומים האחרונים של חנוך, כן, אני מבינה שכן. כן, לא מעט אנחנו נדבר גם בעניין הזה, אבל אולי המעונות באמת, זה משהו חדש, מעניין. את מכירה את הסיפור של המעונות? הנה, שמיעו סיפור מעניין. יש לנו מעונות. ממש התרחשות שקשורה ביושב ראש הוועדה לתכנון ובנייה. נכון, יש לנו מעונות שמופעלים בבנייני העירייה כבר איזה 20 שנה. וזה חברה בשם טופז, והם נותנים שירות מצוין, וההורים מרוצים, וכולם מרוצים. הבעיה שבשנתיים האחרונות אח של אחד הבעלים, או אח של אחד המנהלים, הוא יושב ראש הוועדה, הוא נבחר. ומאותו רגע שהוא נבחר, הוא היה צריך להודיע למועצה, צריך היה לקבל את האישור שלה, והוא לא עשה. הוא רגיל לעשות דברים שהם לא על פי חוק, ולא בצורה זהירה. ומה שקרה, פתאום ברגע האחרון הביאו לנו את זה לאישור, לפני שלושה שבועות, נזכרו שהם רוצים לקבל, שהם צריכים לקבל אישור. המועצה לא אישרה את זה. לא אישרה את זה פעם ראשונה, לא אישרה את זה פעם שנייה. והיועצת המשפטית... מה הסיבה שהם לא אישרו את זה? הם לא אישרו את זה כי... אם העבודה טובה והכל נעשה פתאום... כמו שצריך, אז למה לא לאשר? כן, לא, כי אנחנו לא מאשרים את העבודה עצמה, אנחנו מאשרים את השימוש במבנה ציבור. עכשיו, האישור הזה היה צריך להתקבל כבר בתחילת הקדנציה. למה זה בא עכשיו? למה? הם החליטו שהם מגישים את זה רק עכשיו, אז המועצה פתאום שמעה שהיה צריך לקבל... אולי אישור. בגלל שמישהו שנמצא בתפקיד רם בטוח שאף אחד לא יגע בו, אז אפשר לאשר גם עוד שנתיים. האמת היא שזו ההתנהלות שלהם לאורך כל הדרך, כי פה משרד המשפטים, אני לא מבין איפה, וכל הנושא הזה של הניגוד העניינים, שהם לא... או שיש לו גב גם משם, אני כבר לא מבין מה קורה פה, זו התנהלות שהיא לא... אני לא מכיר אותה, אני כבר 20 שנה בעירייה, אין כזה דבר שבן אבל אדם... אבל למה אתה אומר משרד המשפטים? מה הקשר? כי הוועדה לניגודי העניינים, היא נמצאת במשרד המשפטים. והם עשו לו הסדר. הם, וזה אותו משרד שגם הסכים למנות אותו, יושב ראש ועדה, שהוא עם עבירות בנייה, שהוא עם ארבע יחידות. והוא זה, הוא קשור באיזשהו אופן לזה שהוא רצה לקדם באופן ככה, במחטף את האישור לעורכת הדין ליד בן ארי? תראי, אפשר למצוא קשר בין הדברים, שאולי הוא גם אמר, טוב, בוא אני עוזר בן ארי, תעזרו לי כבר לאשר את אח שלי, יכול להיות מצב כזה גם. אבל במועצה לא יושבים אנשים טיפשים, ואנשים שאלו שאלות, והיה ספק גם לגבי התשלום הסחירות של אח שלו בשנים האחרונות. אז עלו כל מיני שאלות, לא היה תשובות, נדחה הדיון, ושוב פעם זה נדחה, ובמקביל... אבל המעונות עובדים כרגיל. כן, אבל עד שהיועצת המשפטית ראתה שהמועצה לא מאשרת, יוציאה להם מכתב שהם צריכים לסגור את המעונות, הם הלכו והגישו עתירה, השופט... אבל זה פוגע בסך הכל בהורים, לא? אם אתם סוגרים את המעונות, זה פוגע בהורים. כן, אבל יש להורים אלטרנטיבה, יש מקום בלב, זה תאגיד עירוני שלנו, שהוא מפעיל 140 גנים, ומפעיל עכשיו גם מעונות.
הם יכולים לקלוט אותם, המבנים אותם מבנים, אפשר לקחת את הילדים, אפשר לקחת את המפעילות, פשוט רק להחליף את הבעלים, או שמה שאני דרשתי מקמיניץ ועוד כמה שיודעו לי שהוא צריך להתפטר, אותו קמיניץ שהשתמשו בשם שלו, שמינו אותו. שמינו טוב. אותו, אמרו שקמיניץ אומר שאפשר למנות עורך דין, עורך דין כחבר ועדה, אבל לא אמרו לו, לא שאלו אותו אם אפשר למנות עורך דין, למנות אותו להיות הממונה על ה, על ה, על, ליושב ראש ועדה שמבצע את החוק, והוא בעצמו עובר עבירה. בוא נתקדם, כי זה ימשיך עם המקומון, בטוח, ושמה... לא, אני חושבת כן. בכלל שחנוך יכול להגיש מועמדות, אני חושבת שאם אתה שם אותו כשופט בבית משפט מיוחד לענייני תכנון ובנייה, ליד בנארי תצאו פעם לאפריקה, אז תברח. בואו נעשה קצת סדר, מה קורה שם באמת עם הנושא הזה, פיצול, לא פיצול. קודם כל, פניתם שישה חברי מועצה, להכניס לישיבה את הנושא של הפיצולי דירות, האישורים, כל הדברים האלה, אי אפשר לא להכניס, זה יעלה... קיבלתם כבר את הלוז, 48 שעות לפני מקבלים, נכון, היום? כן, קיבלנו זימון, ראש העיר הוציא את הזימון. זאת אומרת, ביום שלישי, בואו נספר לצופים שלנו, עולה הנושא של... ליד בנארי גם, זה בתוך כל הנושא הזה, ביום שלישי במועצת העיר, נראה שם, לפני שתמשיך, נראה שם מי יעז להצביע ההפך מהחוק, מהאכיפה שעשו לתושבים האחרים. תסביר לנו מה מדובר. מה שביקשנו שם, זה ביקשנו, היות והוועדת המשנה, בראשותו של אותו אחד שאחיו עם המעונות, החליטה מספר פעמים שהתקיים דיון עקרוני, לגבי מתחם בי, זה בפסגות, זה בשכונות החדשות, האם יהיו שם הפיצולים או לא. הוא נמנע מלקיים את הדיון מספר פעמים, אפילו שביקשנו, אפילו שהוא אמר שיהיה באוגוסט, שיהיה ביולי, שיהיה בספטמבר, בסופו של יום הוא לא העלה את זה. אז יש לנו כוח כחברי מועצה תוך שבוע ימים, אם חותמים שישה, וזה מה שעשינו, שליש מהמועצה, ראש העיר מעלה את זה, כראשון בנושאים. מה יהיה? מה שביקשנו שם אחד, זה להורות לוועדה, לקיים דיון על הפיצולים. שתיים, להורות לגורמי האכיפה לפעול כנגד כל מי שפיצל דירה וכל מי שבנה בחריגות בנייה במתחם הזה. כי זה מתחם חדש. זה מתחם חדש, אין שום סיבה שלא יעור. אז מה שאמרתי קודם בפתיח שלי, יעז מישהו מחברי המועצה להגיד, לא, הפוך, בוא נאשר את זה? אני לא מאמין שיש חבר מועצה או ראש עיר... קואליציה או פוזיציה. שיעלה להצבעה. להורות לגורמי האכיפה לפעול כנגד מי שפיצל דירה ללא היתר או כנגד מי שעשה חריגות בנייה והוא לא יצביע בעד. זה מטורף. אבל הם יכולים באותה ישיבה להגיד שאת זה הם לא רוצים לאכוף, כן הם יכולים לאשר את זה. לא, לא, לא. אנחנו לא דיברנו עליה. דיברנו על המתחם. על המתחם כולו, כי היא לא היחידה. יש שם הרבה אנשים שעבורים עבירות. אנחנו צריכים את הכסף. זה לא ייתכן המצב הזה. לא ייתכן שכל בן אדם בראש העין, 20 שנה, אני מכיר את עצמי, כל בן אדם שבא אליי, שקיבל תלונה, שתושב הגיש עליו תלונה. תמיד אמרתי לו, אם יש לך סכסוך עם תושב, אם יש תלונה, לא יכול לעזור לך. אני יכול לעזור לך ולהוציא את היתר. למשפט אתה הולך. פה יש תלונה, הגישו עליה תלונה. תענה, אולי זה עיר, רוצה להגיד לך תראה מעניין. למה אנחנו צריכים פתאום שכולם מתגייסים כדי שלא ישפטו אותה? מה זה הדברים האלה? לא, אבל בסדר, אבל אם אתה בא ואתה אומר, תקשיבו, קודם כל... אין הבדלים בין דם לדם. כן, אבל יש שם מספיק אנשים ש... בדיוק. קודם כל, יש. אז לא בראש העין. אתה אומר, לפי עקרון השוויון, אז לא צריך להיות. נכון. אבל השאלה אם באמת לא יקומו מספר תושבים שעשו את זה, ויראו בזה אינטרס ופוטנציאל מאוד גדול לקום ולקבל איזושהי הקלה, אם יאשרו לה, וככה יתמכו בה ויפעילו את חברי לא, המועצה. לא, זה ברור שאם יאשרו לה, אז כל התושבים האחרים יעשו כמוה, אותם אי אפשר לשפוט, כי לא שפטו אותה. אבל אז הם יקרסו את כל המערכת אבל שם. אבל הם גם לא יבואו אלינו לבקש היתרים. לא, אבל אז גם המערכת שם תקרוס מבחינת תשתיות. צריך לומר, אבל צריך לומר... גם תקרוס, וגם כן. יש שם עוד בעיה יותר חמורה. אבל צריך לומר שבכלל כל העצם, זה שזה עולה על הפרק, זה מכניס את ה... את תומכי ליאת בנארי מכוח הלחץ עליהם, לא מאהבת מרדכי, זה מכניס אותם לבעיה. זו פינה בעייתית, הישיבה הזאת. איזה בעיה, תגיד, תומכי ליאת בנארי, לא, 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 זה פינה בעייתית שזה עולה במועצת העיר, אלא אם כן יורידו מסדר היום, אני לא יודע איך זה עומד אצלכם. אי אפשר להוריד את זה מסדר היום. היינו כל מיני דברים שיורידו, אבל נגיד. איזה יום זה יהיה? שלישי. יום שלישי. שלישי? תשמע, גם. אנחנו... שלישי הבא, עכשיו אני צריך לומר מה אתה רוצה להוריד מסדר היום? אני לא מבין. אני לא רוצה כלום, אני לא חושב שזה היה צריך להיות לסדר היום, היה צריך להביר מראש שנבקחים לאכוף, מי שלא עבר לא, אבל השאלה אם העיר יכולה להגיד העירייה, ראש העיר הרי מחזיק את הקואליציה
על פיו יישק דבר, מה לעשות? בכל עירייה, קואליציה מול אופוזיציה, קואליציה זה בובות מריונטה של ראש העיר. אז הנה, אז הנה. אז רגע, הוא יעשה עם הבובות שלו ככה, ויגיד להם, חבר'ה, בוא נדחה את ההחלטה לעוד חודש. לא רק, לא רק, אבל גם הנציגים בתוך הוועדה הם אנשים? שאתה יודע, זה אנשים שהציבור נותן להם את הכוח, ויכול להיות שיהיו שם התומכים של יעד בנרי, או כאלה שעברו את העבירות האלה ועדיין לא נתפסו, ואומרים, יפה מאוד, אם יאשרו ליעד בנרי, אז אנחנו גם כן נסכם מההפקר, ואז הם יבואו וינסו לשדל ולשכנע את אותם נציגים כן לתמוך במהלך הזה. אתה צריך לקחת את זה גם בחשבון. לא, אבל זה, הבקשה שלנו... אבל אגב, פה במקרה הזה, יכול להיות שהפיצול, גם אם הוא יאושר, עדיין צריך לבדוק כאן את המיסוי, עדיין צריך לבדוק... לא, לא, זה עוד לא... גם אם הוא יאושר, אבל גם אם הוא יאושר, חבר'ה, בוא נשים על השולחן, שגם אם זה יאושר, ואני לא מאמין שזה יאושר, אתה גם לא מאמין. זה עוד לא בא לאישור. אבל גם, זה עוד לא בא לאישור, אבל גם אם זה יאושר בסוף ההליך, את העבירה ליד בנרי ביצע. נכון. וזה אסור לשכוח. לא רק זה. המשנה לפרקליט המדינה ביצע עבירה פלילית. לא רק המשנה לפרקליט המדינה, המשנה לפרקליט המדינה לאכיפה כלכלית. כלכלית, בדיוק. ביצע עבירות כלכליות, אגב. אנחנו לא באנו... אגב, אל תשכחו את מושב חירות, שמה לא חסר, לא חסר. ועוד אנחנו עובדים על זה, כן. בועז, בישיבה הזו, שיהיה ברור, אנחנו לא מאשרים את הפיצולים. בישיבה הזאת אנחנו מורים לוועדה להתכנס, לא, להתכנס, לקיים את הדיון ולהחליט מה מאשרים ואיך מאשרים. במקביל אנחנו מורידים, בתכנון ובנייה שני מישורים, מישור האכיפה ומישור הרישוי. במישור הרישוי אנחנו מורים להם לדון ולגמור את זה, את מה שהם לא מקיימים. אז הם יכולים לדון ולהחליט משהו אחר? שנייה, רגע, שנייה. במישור של האכיפה אנחנו מורים לגורמי האכיפה לאכוף, לפעול כנגד כל מי שפיצל דירתו, בלי סיפורים, ועבר עבירת בנייה, נא לפעול נגדו, להוציא כתבי אישום. הם לא שונים משום בן אדם אחר. הם כן שונים, למה הם שונים? כי זה מתחם חדש. רגע, אתם 17 חברים, נכון? כמה אתם? 17? כן. כמה אתה צריך עוד? אנחנו צריכים... צריך עוד כמה, מה יש לך עוד? אנחנו צריכים על השישה שיהיו איתנו. אתה צריך 9 חברים. כן, אני לא... תראה, ראש העיר שלום בן משה, הוא היה קמצר, הוא היה תת-אלוף, הוא לא בן אדם שהוא יצביע נגד החוק, הוא בטח לא ילך לגייס אנשים להצביע נגד החוק. קמצר, קצין מצוות בן ארי, אני יודע מה הראשי תיבות אולי. אני יכולה להגיד לך שהיו הרבה אנשים שעברו בתפקידים כאלה, בתפקידים יותר רמים ממנו, שעברו עבירות פליליות חמורות, אני לא רואה איך הדרגה של האדם והעשייה שלו במישור לפני שהוא נכנס לתפקיד, יכולה כהוא זה להוכיח מי הוא או מה הוא יעשה בעתיד. אני כן חושבת שאם זה ישרת אותו, או מסיבה אחרת הוא מפחד ממשהו, יכול להיות שבאמת אתה תראה כאן איזושהי התגייסות. אבל זה בוודאי שזה ישרת אותו, כי שאיש ציבור, ובטח בטח אם הוא ראש עיר, לא רק חבר עירייה, שהוא שומע שנעשתה עבירה, והוא לא צועק חוק, הכל יתפרק שם, יהיה אנרכיה. כולם יבנו בלי חוקי וכולם יעשו מה שהם רוצים. זה בטח אפשר לתרוץ העיר שיהיה סדר. נכון. אין שום סיבה שבעולם שיתנו לאנשים שם לא לאכוף את החוק. בכלל, יש שם בכלל בעיה יותר חמורה. יש שם בעיה בכלל של התופסי 4 שניתנו להם. לפני הזמן, לפני שמלאו כל התנאים של הטאבה. אבל זה לא עבירה של המקבל. מה זאת אומרת? בוודאי. אם הוא נתנו לו תופס 4, זה לא העניין שלו. לא, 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 אז כאילו... מי שנתן צריך לשאת בזאב, זה לא נקודה, נקודה... לא, לא, אני לא מדבר על האחריות, אני מדבר עוד לפני, שאתה בא לפצל, אתה צריך לפצל שהכל מוכשר, שהכל קשר, אתה מפצל משהו קשר. כן, ברור, שכל ההליך הזה נעשה בצורה לא קשירה. אם היום התופס 4 פגום, אז בוודאי, בוודאי אפשר ללכת לאשר. הם צריך לעשות פה איזושהי פעולה מסוימת כדי שהם יוכלו להכשיר, אבל את החריגות חייבים, מכל מי שעשה, יחטוף כתב אישום, כי אם היא לא תחטוף, אף אחד לא יבוא להגיש בקשה. הנה, אתם חייבים לפרגן, לא רואים את המכתבים שלו? זה... אני לא צחקתי לי מקודם כשאמרתי שירצו מישהו, מומחה, אבל אני אומרת מומחה, מומחה שמכיר כל פיפס וניואנס, בתכנון ובנייה, חנוך עוז הוא הדוגמה. אתה גם סיימת לימודי משפטים, לא? כן. נשאר לך רק לעשות סטאז'. כן. אתה מוזמן. תדבר עם בן ארי, אחרי שיכשירו לה, יסדרו לך לעלות למעלה. אבל שזה אני צריך שתלך הביתה. לא, שיצדר לך, תאשר לה. לא, אסור לה, זה יהיה ניגוד עניינים. ניגוד, כן, ניגוד עניינים. אצל מנדלבליט לא קיים הסעיף הזה, זה נמחק. אין אפילו טעות נון שם, הכל ירד... רק שתדעו שהרבה תושבים בראש העין מחכים לראות שיש אכיפה שוויונית. הרבה. אז סליחה, אבל תושבי ראש העין יושבים קצת בשקט, אתה יודע למה? אני חושבת שלו אני הייתי תושבת של אזור, והיו מונעים ממני או מפלים אותי לרעה, כמו במקרה הזה,
אני כן הייתי יוצאת החוצה, מחוץ לבניין העירייה, ודופקת הפגנה כמו שצריך, ובכלל, לאור ההנחיות החדשות של מנדלבליט, אז בכלל הייתי גם חוסמת... אי אפשר לעצור אותך גם. אי אפשר לעצור אותי, חוסמת... חוסמת לראש העיר את החנייה? הכל. תראה, אבל בינתיים... אבל אני לא מצליחה להבין איך תושבי ראש העין ישבו בשקט. אני אגיד לך, כי בינתיים הם רואים שכן קראו לה לחקירה, שכן הוציאו... אוי, באמת. התחילו הליכי חקירה. אבל חנוך, אם לא הייתי חושפת את הדבר הזה, אני לא חושבת שמישהו היה יודע את זה, ואני חושבת שזה היה קבור מתחת לאדמה, ואני חושבת שהיא הייתה ממשיכה להתנהל ככה, ומי שהיה מנסה בראש העין לדבר על זה, היו מורידים לו את הראש. זה בדיוק כמו ש-16 שנה במושב חירות עם העבירה הזאת, אם לא היית בודקת את ראש העין, לא היינו חושבים לבדוק בכלל את מושב חירות. נכון. זה בדיוק מה שהיא אמרה. מילה לסיום בנושא של הפיצולים, במקום הזה. הנושא של... אי אפשר... חצי שנייה. כן, הבעיה של הפיצולים במקום הזה, או תוספת יחידות דיור במקום הזה, במתחם הזה, המתחם הזה רווי. המתחם הזה לא נתנו למחוסרי דיור באותו חודש שיושב ראש הוועדה חותם לאשר. מחוסרי דיור, אתה מבין? למחוסרי דיור לא נתנו להם 32 יחידות דיור שמתוכם 16 לבני המקום בראש העין, לא נתנו להם. עד היום הם גם לא נכנסים לדירות. מעוקבים שנה וחצי, לא נכנסים לדירות. ופה מוסיפים יחידות דיור ונכנסו שנה וחצי. אז רגע, איזה פרצוף יש לראש העיר שאנשים שהם מחוסרי דיור בעיר שלו הוא לא נותן להם אישור, ולליאת בן ארי הוא נותן אישור להזכיר את הדירה הזאת? הוא יענה לך על זה בוואטסאפ, כי אנחנו צריכים חייבים לצאת. אנחנו נמשיך לעקוב אחר הנושא הזה. מעניין, אנחנו לא נרפה מהנושא הזה, סיפור הזה מעניין. לצערי, את, אני, ציפורי, עוד כמה בודדים, וזהו. זהו, את היתר לא מעניין עבירות, זה לא... לא, בשבילהם זה חלון שהפך לדלת. לא, הם עכשיו עסוקים בטיסות. סעודיה, זה טיסות בעולם, שמי סדר להם? רק לא ביבי. זה עכשיו מה שמעניין אותם. הפסקה קלה, ומיד אנחנו חוזרים כאן, כנרת ברש, שיהיה לציפורי הישר מתל אביב. מיד חוזרים. כאן הפתוח, חזרנו חברים כאן בתל אביב, ולציפורי חוזר ומצטרף אלינו. מה דעתכם שנעשה כאן גם פיצול? בוא נעשה פיצול, זה סטייל עכשיו. אני הצעתי לך רוז הלך מלנדבר, אתה לא רוצה, מה אתה רוצה? או, שאשתי תשמע את זה, הנה, אמיתי, לא ממציא כאילו, הנה, הציעו לי ולא הסכמתי. סירב בתוקף, גם אלי סירב. גם אלי, אלי בכלל לא קפה, לא כלום. אני נשארתי עם גלידה. אלי עסוק בתחקירים כל היום, אין לו זמן. אלי, רק לסיכום קודם כל, מה ששמענו מאדון חנוך עוז, שבעוז רב ופועל שם בראש העין, אחד נגד כולם. לא אחד, יותר. בגדול, אתה יודע, אבל הוא הפרונט, הוא נלחם. גם תושבי ראש העין איתו, וגם עוד הרבה אנשים איתו, וצריך באמת לפרגן לו על המאבק שלו בגופים מאיימים, כוחניים ודורסניים, ראינו איך הם פועלים. שבוע הבא הוא שבוע חשוב, תאריך החקירה המקורי, השימוע של ליאת בן ארי הוא בשישי לחודש, על הנייר. על הנייר, אני לא יודע אם הוא השתנה, אלא אם... אם הוא בוצע כבר, אנחנו לא יודעים כלום. יכול להיות שהוא נדחה, אני לא יודע אם היא תגיע, או רק בעלה יגיע, או שהוא יגיע עורך דין. אני יודע רק שמתוכננת שם הפגנה של פעילי... ברגע זה דחו את המועד. כן. ברגע זה המועד נדחה למועד לא ידוע. לא בטוח. הפגנה בכל מקרה צריכה להיות, כי גם אם לא נחקרת. היה גם איחור בקביעת התאריך הזה בכלל, בדרך כלל מזמנים באופן מיידי, נתנו לה איזה חודש. בכל מקרה ביום ראשון היא אמורה, זה התאריך המקורי, יום שלישי זה הדיון העקרוני על ההיתרים והפיצולים בשכונת בי, במתחם בי, שדרך אגב לא היה אף היתר שם, לא התקבל שם אף היתר, בניגוד לכל הדיווחים השקריים שהתקבלו כבר מאות אישורים על היתרים, לא נקרא. אבל לבד מהחריגות בנייה ועבירות בנייה החמורות של ליאת בן ארי, צריך להבין שיש מסלול אחר עברייני של העמותה, שבה הוא עוסק גיסה וקיבל מיליונים, אדר שווקי כמנהל הפרויקט, ולא רק כמנהל הפרויקט הזה, אלא כמנהל פרויקט נוסף בראש העין, ולמרות שיש התנאיה בעמותה שאסור להשיג ספקי שירותים קרובי משפחה, אז יש עבירות שם על עמותות, הוגשו תלונות לרשם עמותות, אבל מי זה רשם עמותות? הוא עובד של משרד המשפטים. צריך... אתה יודע, שוב אנחנו מגיעים ללופ הזה, שכל המערכת הזאת... ממש ללופ. כן, ממש לופ. טוב, מפרגנים לכם אגב הצופים, חייב להגיד, תותחית ותותח, והמילה תותח פה היא חלק מהתוכנית. חלק מהתוכנית, אבל ראיתי שקודם יריב כתב לנו כאן,
יריב מירושלים, קלטתי שהוא כתב לנו כאן, עזבו אתכם פיצולים, תראו את הפיצול ביש עתיד. בואו נקפוץ רגע לשם. זה חתיכת פיצול חוקי. כן, אבל אני רוצה להגיד, זה לא פיצול. למה אני שמעתי את אופר שלח, ואופר שלח אומר באופן חד משמעי, הוא אומר, גם אם אני לא אבחר, גם אם אני לא אבחר, אני אשאר ביש עתיד. הבעיה היא שבאמת, קודם כל, מה שהוא עשה זה לא ברור, זה מבורך, אני חייבת להודות, כי המפלגה הזאת התנהלה כדיקטטורה. זאת אומרת, שאם אתם אומרים שהיור יהיה עד 2025, שזה פשוט פן נורמל, בלי בחירות ובלי שום דבר, זה באמת דיקטטורה שלא מאפשרת ליתר חברי המפלגה להתקדם לשום מקום, כי הוא גם זה שמחליט. גם מראש אומרים להם, אתם סגורים, כן, אתם סגורים, פיונים. את, אין לכם שום say and primaries, אתה לא יודע מי ראשון, מי אחרון, אין להם קהל מצביעים שלהם ותומכים שהם יודעים, ובוחרים את, את נבחרי הציבור שלהם, וזו לא דמוקרטיה. מצד שני, אני אומרת, מה עובר על אופר שלך? שעכשיו ודווקא עכשיו הוא מכריז על הדבר הזה, זה סוג של התאבדות לדעתי, אוקיי? כי הוא מערער למעשה את היציבות ואת האמון של הבוחרים שלהם, בזה שהם יישארו ביחד או יישארו מלוכדים, ואז הם לא אלטרנטיבה, גם כך הם לא אלטרנטיבה אז לדעתי. אז בואו נעשה רגע פוליטיקה, בואו נעשה פוליטיקה, ספין של לפיד, לראות, הנה אנחנו, מי שרוצה להתמודד אני נותן לו. לא, לא, הוא לא אמר שהוא נותן לו. אני אומר, בוא, זה כנראה, ומעורר גם את כל העניין של יש עתיד, שמי מדבר עליהם בכלל, פתאום עכשיו חוזר לכותרות. הכל יכול להיות שם. לא, לא, הוא לא אמר שהוא ייתן לו, ממש לא, הוא אפילו, הוא לא ענה לו אפילו. בצורה אבל גם אם זה ספין, זה עושה להם רע. בצורה שאופר שלח תקף את לפיד, קשה לראות שזה ספין, הוא תקף אותו על המסרים העמומים, זה לא נראה כמו איזה ספין, כפי שזה נראה מלכתחילה, אבל אני רוצה להגיד, זה סופו של כל דיקטטור. באמת, שלטון יחיד ללא מצרים, שכולם שותקים ומתבטלים בפני לפיד, אז קם מישהו אחד. הבעיה היא שאופר שלח לטעמי בכלל לא מתאים למפלגת מרכז, כדעות שלו הם ממש סביב מרץ קלאסי. יאיר גולן, חברים, מתאים, כן. נכון, ויכול להיות שהוא צריך, ויכול להיות שאם הוא חושב שהוא יכול להרים מפלגה, או שהוא חושב שהוא יכול להיות ראש ממשלה, כי זה מה שהוא אמר, אז אם הוא חושב כך, אז אין שום סיבה שהוא לא יצטרף לאחת ממפלגות השמאל, שגם כך הולכות ונכחדות, כי מרץ נכחדת. נכון. ויכול להיות שהוא יכול להרים אותם. תקשיב, אגב, אני, הרי אני מאוד בעד שיהיו את שני הצדדים, כדי שבאמת זה יבוא לי, תבוא לידי ביטוי הדמוקרטיה. אבל יכול להיות שבאמת הוא צריך לצאת מיש עתיד, ואני רואה אותו, ואני אומרת את זה בכנות, אני רואה אותו בתקופה הקרובה, או יוצא, או נבעת, או יוצא. או נבעת. בכל, יוצא, בכל יוצא. מקרה, כפי שהוא דיבר היום, זה הבעת, והוא היה הרי יד ימינו ושמאלו של לפיד, הוא היה ממש איש אמונו של לפיד. כן. זו הבעת אי אמון נחרצת ביאיר לפיד. בדרך שלו, בדרך שלו. שלו. אני אומרת לכם משהו אחד, אני שמעתי היום את דני קושמרו, שואל אותו, דני קושמרו לא, זה היה מצגל. שואל אותו ואומר לו, כן, אבל אתה כל כך אנטי, ואתה ראית את לפיד בניגוד גמור לדעתך, הולך לכותל עם תלית. תקשיבו, כשרגע לפני הראו תמונות של אנטישמיות מזעזעת באומן, ואני שואלת את עצמי, איך עמית סגל, באמת, אני שואלת, יכול בכלל לשאול שאלה כזאת? גם את ה... אתה מבין למה אני מתכוונת? אני מבין את השאלה שלך, אבל אני יודע מה התשובה שלי ששואלים אותי. אני לא כל כך אכפת לי מה הם שואלים בערוצים שם. לא, אני אומרת, תסתכלו את השיח, ודווקא מהמקום הזה, השיח הזה הפריע לי מאוד, וזה באמת הדגיש את השוני בין יאיר לפיד לבין אופר שלח. שתבינו את ההבדל התאומי שבין שני האישים האלה, שבאמת לא צריכים לדור תחת אותה קורת גג פוליטית. כן, מלאכים קוראים לכם הצופים. אחרי תותחים יש גם מלאכים מגיע. אני תמיד כלום, אני סתם פה איזה... טוב, בדרך, בעניין הזה, אבל באמת מפרגנים על העבודה הזאת, וזה חשוב לשמוע את הדברים האלה, כי אי אפשר לשמוע אותם בשום מקום אחר, לא רק בארץ, בעולם. לא ישמעו את האמת על מה שקורה כאן בארץ שלנו. אז גם פוליטיקה, גם דברים כאלה, ומישהו גם כתב לי, פיצולים, אבל חן אל אחמר נשאר במקום. אז יש לי איזו תובנה בעניין הזה, אגב. בזמן שדיברתם, חשבתי קצת על זה, יש לי... תשמעו, אני גם תקפתי כל הזמן את ראש הממשלה, ואני עדיין מתעצבן מהעניין הזה של חן אל אחמר, אבל... בוא נהיה רגע ראש הממשלה נתניהו, ננסה להיות לפחות מה שאנחנו יודעים שהוא יודע, כי יש כל מה שהוא יודע אנחנו לא יודעים, אבל בוא נחזור עכשיו שנה אחורה. חן אל אחמר, עוד פעם כותרות, אני יודע, שנתיים, לא משנה.
והוא יודע, אני עושה ספקולציה, הוא יודע שהוא הולך עכשיו לעשות שלום עם האמירויות. והוא יודע שעל הדרך יש לו סודן, בחרן, מי יודע מה. אנחנו לא יודעים. הוא אומר, אני עכשיו לא רוצה שהם, להם יהיה, תהיה בעיה שיגידו, זה מפנה ערבים ואתם עושים איתו שלום. אז הוא אומר, בוא נחכה עם זה חצי שנה, שנה. נביא את השלום, נביא את הדברים האלה, ואז נפנה. יכולה להיות ספקולציה מעניינת? אני חושבת שהוא מחויב בהסכם, ואני לא חושבת שהוא יפר את ההסכם הזה. ואתה יודע מה? בואו נירגע קצת עם הסיפוח. לא בא לנו עוד קבוצה ועוד ועוד ועוד. אנחנו רוצים לשמור על מדינת ישראל, מדינה עם צביון יהודי. ואם אנחנו רוצים לשמור שמדינת ישראל תישאר עם צביון יהודי, אנחנו צריכים גם לשמור המסה הקריטית של האנשים פה יהיו יהודים. ואם זה אומר לא לספח, או אם זה אומר לוותר על שטחים, תאמין לי, לא, זה עדיף. לא, זה הפוך. אני חושב שזה קשור אחד לשני, אבל בעניין הזה... אבל יש סדר עדיפויות תמיד. יש תמיד סדר עדיפויות, והעניין הזה הוא בתחתית סדר עדיפויות. צריך להגיד את זה. יש דברים יותר חשובים לדעתי, שנתניהו פועל בכיוון הנכון, כולל השלום עם איחוד האמירויות. ויש דברים שבתחתית סדר עדיפויות אי אפשר... אז לשאלתו, יהיה פינוי את האומר של חני לחמר בסופו של הליך? אני אומר כן. אני חושב שזה לא יהיה בקרוב. בסופו של הליך אמרתי, אני לא אמרתי קרוב. אני חושב שזה... נתניהו, נו, מתנה לחג, תגמור עם זה כבר. מספיק עם הסיפור הזה, כל הנושא של חני לחמר. איחוד האמירויות, בוא נעשה משפט לפני שתי דקות שנצא להפסקה הנוספת. אני לא מבינה איך אני לא נסעתי למשלחת כעיתונאי טוויטר. אני הוצאתי, אני אומרת לך, הוצאתי... וואו, זה ענק, אני חייבת להודות. תקשיב, והיו על זה הרבה טוויטים בטוויטר, ובצדק רב, נשים שבזו למנהג היהודי, לכיסוי ראש... ובזות, עדיין. היום יהיה להם קשה. שבזיות למנהג היהודי, שבבית כנסת צריך לבוא בצניעות, וצריך להיראות בצניעות. וזכותה של אישה ללכת ברחוב איך שהיא רוצה. נכון. פתאום ראית אותן עטופות מכף רגל ועד ראש. זה כשלא יגידו להם כלום. ואני רוצה להגיד לך, זה היה מראה מרהיב, ויכול להיות שבאיזשהו מקום הם עצרו לחשוב, כי גם שם, גם באמירויות, זה היה רק לצורך לכניסה למקומות קדושים, כי באמירויות ברחוב הן לא הולכות כך. אוקיי? מי שהיא דתי... חבד את המקום. כן, לא, מי שהיא דתייה, אז אני מניחה שהיא הולכת כך, ומי שלא, לא. ראינו את הנשים באמירויות, הן נשים עם משרות מאוד בחירות, הן נשים יפות ומטופחות ומלאות בסטייל, ואני חושבת ש... אתה יודע, זה אולי גם ילמד אותנו ואת כל המתחסדים ואת כל היעירים, שאנחנו צריכים לכבד גם אנשים אחרים. אל תדאגי, לא ילמדו. זה לא יקרה לגבי הדתיים. זה אומר שמגיעים לארץ. רואים את תל אביב מלמעלה, הם צריכים לחזור לעניינים. טוב, אנחנו נצא להפסקה של מחצית התוכנית, ומיד מיד נשוב כאן לתל אביב. מיד. האולפן הפתוח. חזרנו, חברים יקרים, כאן לתל אביב, בהפסקה, ככה אני וכינרת ואלי ככה מביטים בהודעות. כל רגע, כמה הודעות יש כאן, את האמת? אני הופתעתי לטובה. מטורף. מה זה, קרוב ל-6,000 הודעות? קרוב ל-6,000 הודעות, התוכנית הזאת בינתיים, ואנחנו בחצית הדרך, לא כולל פייסבוק. שאלה לכינרת, שמעון, שאלה לכינרת ברשותך, למה את לא מדברת יותר ובכל תוכנית בערוץ 20? כי הם עשו לי פיצול. ואז הם בנו לי חדר בבית, אבל הם לא באים לצלם משם, אבל סתם, כי אני... ואין אישור. אין אישור. אין אישור. ואני גם מאוד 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 עסוקה, אבל תמיד תמיד שמחה להגיע ולדבר, בטח במשולש הזה. כן, מה שבטוח שאם נעשה תוכנית שתהיה רק לקרוא תגובות, אנחנו נהיה כאן כל יום, בכל תוכנית. שלוש שעות. אז זהו, טוב, בואו נתקדם. אלוביץ', פרקליטי אלוביץ'. לא יושבים בשקט. מבוכה גדולה. אם נסכם את כל הפרטים, כי זה באמת... כן, תסביר אולי קודם למי שלא יודע על מה מדובר. מבוכה גדולה מאוד לפרקליטות, מבוכה שצריך לפרגן פה לז'אק חן ומיכל עוזר רוזן. אתה חושב באמת שהם נבוכים או שזה... לא, זה מבוכה הרבה יותר ממבוכה. מה התגלה? א', שהם רימו. פשוט לא מסרו חומרי הגנה. שוב רימו. לא מסרו חומרי הגנה.
שהם שיקרו, ומה... עכשיו, אתה מכיר בן אדם שנכנס לאיזשהו שקר אחד, ואז מנסה לצאת ממנו באמצעות עוד שקר, ואז הוא מנסה לצאת מהשקר השני באמצעות עוד שקר. זה מה שקרה. עכשיו הסיפור בפרטים וממש בקליפת אגוז. פורסם, אני חושב שזה עמית סגל, תרגיל החקירה של אור אלוביד, שבו ניסתה החוקרת לשכנע אותו, לשכנע את אביו שאול אלוביד, שיחליף את ג'ק חן, עורך דינו, כדי שיהפוך לעד מדינה נגד נתניהו. תרגיל לא הצליח. הוגשה... תרגיל לא חוקי. לא חוקי. לא חוקי, לא רק תרגיל. תרגיל לא הצליח, שאול אלוביד אמר, אני, בשביל להפוך לעד מדינה אני צריך לשקר. זה מה שהוא אמר. אני לא מוכן לשקר. אני לא מוכן לשקר. אבי חימי, יו"ר לשכת עורכי הדין, הגיש מכתב, כלומר, כתב מכתב למנדלבליט, ובקשה לברר את העניין. מנדלבליט חזר עליו, לא היה ולא נברא. נהפוך הוא. אור אלוביץ' יזם את ההחלפה. אוקיי, עכשיו, מה מתגלה בחודשיים האחרונים? ז'ק חן חשף את הפער האדיר בין התמלול המקורי לקלטת המקורי, שבו אפשר להבין בצורה הכי ברורה, הוא שמע את השם ז'ק, שמעת עוד איזה משפט וחצי, שבו אפשר להבין בצורה הכי ברורה. כן, רואים את ש... שונה לגמרי. שניסו לעשות תרגיל לא חוקי, ממש לא חוקי. ואז בית המשפט, על פי בקשתו של ז'ק חן, אמר לפרקליטות, תסבירו את זה בבקשה עם כל מיני עניינים. ואז יצא אתמול תגובה מאוד מביכה, שבו אומרים, אכן, אחרי שאבי חימי פנה, בדקנו את זה. הדברים נכונים. וגילינו, כן, הם... אתה יודע, הם התפתלו באיזה משפט, מצאנו טעויות נקודתיות שרלוונטיות לתרגיל החקירה. אבל מדובר במסמך פנימי. Unbelievable. תקשיב, תמלול של חקירה... אי אפשר לשחרר. תקשיב, להגיד שתמלול של חקירה זה מסמך פנימי, זה פשוט, זה לא רק לשקר. תקשיב, זה לא רק לשקר, זה לפגוע בהגנת נאשם, ופגיעה בהגנת נאשם זה פגיעה בחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. ואני אגיד לך יותר מזה, מה שהם עשו בבית המשפט ומה שהם עשו פה בכלל, הם רק מצדיקים את כל ההתרסקות במערכת הזאת. אותה פרקליטה שעמדה וטענה זו עורכת הדין ליאת בן ארי. לא יכול להיות, תקשיבו, אני חייבת להגיד את זה, כשאני הייתי בפרשת קצב, אלי אברבנל, שהיה, היום הוא שופט, היה אז פרקליט מחוז ירושלים. כשהם החליטו ללכת לעסקה האומללה, ולשקר שאין ראיות לאונס, אמר לי, כנרת, מדובר בנשיא המדינה. כשמדובר בנשיא מדינה, צריך ללכת לא על 99, על 100%. בסיכויי ההרשעה ובכלל בדרך. ואני אומרת, אתם מדברים פה על תיק של ראש ממשלה, נשיא המדינה הוא לא נבחר ציבור, חבר'ה. נכון. ראש ממשלה הוא נבחר ציבור. אתם הולכים לתיק של נבחר ציבור, של ראש ממשלה. אתם מרשים לעצמכם לקחת דבר כזה, ולבוא ולהגיד לי, לבוא עכשיו, מה היא עושה ליד בן ארי? היא מאשימה את המתמללים. קודם כל היא מתחילה באשמת המתמללים, נכון? אחר כך היא מעבירה את זה לחוקרים. אבל אני אגיד לך משהו אחד. הם מפעילים מחלקה שלמה בפרקליטות על התיק הזה. האם אין סטאג'ר שיושב ועושה בדיקה בין ההתאמה, בין התמלול? אני כעורך הדין עושה התאמה. ועוד בתיק הזה. זה מה שאני אומרת. לא יישב, לא סטאג'ר, אלא פרקליט בכיר, כדי לעשות התאמה בין התמלול לבין הקלטת. וגם להבין. לבין הקלטת, שמה, לבין התמלול, כדי לראות האם יש שתי נקודות או שלוש פסיק, נקודות. פסיק או לא פסיק. כי זה אקוטי. הדברים האלה אקוטים. גם הניואנס של איך זה נשמע. ברור, וההשמטות הן לא מקריות, כי הן באות בכל עניין ששמו של עורך הדין ז'ק חן עולה. הן מכוונות, וצריך לדעת מי כיוון אותם לזה. זו השאלה הגדולה, מי כיוון את המתמללים לדבר הזה, כי תאמין לי, המתמלל אין לו שום אינטרס, הוא בא לעשות את העבודה שלו, הוא מקשיב לקלטת, הוא מתמלל, עושה את זה, ופה נגמר הסיפור. צריך לבדוק מי נתן את ההוראה למתמלל להשמיט. וזה אחד הדברים, כי זה שיבוש הליכי משפט. זה עבירה חמורה. יש עוד כמה דברים, אתה יודע, שמציפים את השקרים. כשז'ק חן חשף בדיון ביולי, באמצע יולי, את העניין הזה של הפערים בין הקלטת לתמלול... זה היה בדיון הראשון. כן, כן. זה היה בדיון השני, אני חושב. שני? כן, אוקיי. שני. אמרה ליאת בן ארי, אני מופתעת. אני לא יכולה... אנחנו צריכים לבדוק את זה. אבל היא ידעה שבדקו את זה, לפי התשובה אתמול.
היא ידעה שבדקו את זה, והיא ידעה שיש בעיה. עכשיו, מנדלבליט, שקר. נניח שמנדלבליט תומרן על ידי ליעד בן-ארי בתשובה לאבי חימי. נניח. אני לא כל כך מאמין. תגיד, אתה לא מתפלא על הכתבה שלו היום לגלוב? אז בהקשר הזה, אני רואה שקודם לי. לא, בהקשר הזה. מזכירים לי קלטות, מנדלבליט כתבה. בהקשר הזה, ששוב הוא משבש על אחרי חקירה. אתמול, בהודעה חריגה, ואותי שישעה, בתגובה לתגובה של פרקליטי נתניהו, שהצביעו על הפערים ועל החקירה הזאת, שיבוש הליכי משפט, הוא אומר, אני עומד על דעתי על מכתבי הזה. שלא היה כלום ולא היה, לא היה ולא נברא. יכול להיות שזה אמת לשעתה, אתה יודע, זה מושג שהם המציאו במשפט של גלנה דיין. ב', מה הוא אומר? אנחנו לא ננהל את המשפט בתקשורת. אתם ניהלתם את המשפט הזה שלוש שנים. אחרי שכל שישי לקחנו פופקורן וישבנו וראינו ושמענו את התמלילים. אנחנו לא מנהלים את הדיון בתקשורת, אנחנו נהלים אותו בית משפט. בבקשה. אבל תראה את התזמון. כנרת, זה רק קצה הכחון. כל כך הרבה מבוכות עוד צפויות להם בבית משפט. ז'ק חן וגם בועז בן צור יביחו אותם פעם אחר פעם. ויש להם לא מעט חומרים. ויש להם לא מעט חומרים. עכשיו, אני חייבת עוד נקודה אחת. שימו לב לתזמון שמנדלבליט נותן לאבישי, אנחנו יכולים לדבר על זה חופשי. גילוי נאות, אני בהליך תביעה איתו, אז תובע אותו, אז כן. את מי? את אבישי. למה? למה? הם קולגות. קוק. קולגות. קולגות, עיתונאי, עיתונאי. מי שכותב דברים לא נכונים, הוא פרסם, אם כבר אלינו, אז הוא פרסם בזמנו ציוץ, שכתב בועז גולן, פרסם ביודעין, תחת, ביצע ביודעין את העבירה, לפרסם בלאומיאדה את מה שפרסמתי, את הציטוטים מקלטות מנדלבליט. מאיפה אתה אמור לדעת שאלה התמלולים שיש עליהם צו איסור פרסום? אבל מאיפה הוא יודע שאני ביודעין, אולי קיבלתי אישור לכך, ואכן קיבלתי. ואכן, אנחנו נפגש בית משפט. לא, עכשיו... אני לא מוותר לאף אחד, אני... אני חייב להגיד את זה דבר. מהתקופה האחרונה לא מוותר לאף אחד. מי שפותח את הפה יקבל. מי שאומר שקרים יקבל. אני הייתי באירוע באלת, באולם שבו בועז יקרי חלק מהתמלילים של מנדלבליט עם אשכנזי, התמלילים... כן, שמתי מישהי שתשמור עלינו, כל הדברים האלה. כן. הוא יקרי. היה שם כתב של ערוץ 10, 13 בזמנו. 13, 13. אומרים מניב. הוא אמר, איש בועז, בועז מקריא, עובר על צו איסור פרסום וכדומה, למרות שזה פורסם בעבר. לא משנה. התחילה מתקפת ציוצים עליו, בראשות דרוקר, אביעד גליקמן. גליקמן, כן, חקירות. אני עוד מחכה עם התיק בבית. הוא יוזמן לחקירה. כתבו, הוא יוזמן לחקירה. הוא לא זמן לחקירה, אתה יודע שהוא לא זמן. בסדר. אולי הם מחפשים אותי, הם לא מוצאים. שהוא עבריין, שהוא עבריין. אני רוצה להגיד לך, דרוקר הוא האחרון שיכול להגיד, או לקרוא למנדלבליט, לקרוא למישהו, לקרוא אותו לחקירה. אני אגיד עוד משהו, מנדלבליט לא יכול לחקור אף אחד בנוגע לתמלילים שלו, הוא לא יכול להורות על דבר כזה, זה ניגודי עניינים. הלוואי, כנראה. אל תגיד הלוואי, זה לא נעים. פליי במתחנת משטרה עם רמקול, מה, שישמעו טוב, מה הבעיה? אבל דבר אחד אני יכול, לפני שנמשיך לרגע לכתבה הזאת, כי זה לא קשור בין העניין האישי שלי לדברים שפורסמו, אני יכול להבטיח לכם דבר אחד, ואני וכנרת גם מדברים על זה. אביחי מנדלבליט לא יהיה שופט עליון נקודה. מסכימה איתי? לא יהיה. כן. לא יהיה. נכון. לא יהיה. רגע לפני, אנחנו לא ניתן לזה, זה לא יקרה. גם שי ניצן לא יהיה שופט עליון. זה לא יקרה, אנחנו מוקלטים. חבר'ה, אבל אני רוצה להגיד לכם, כמו ש... לא שופט ולא עליון. סמוך עלינו, אתה לא תהיה. אבל אני רוצה להגיד משהו בעניין הזה. אני רוצה להגיד משהו בעניין הזה. אנחנו יכולים להגיד את זה, ואנחנו יכולים לראות את העוולות, ואנחנו יכולים לראות, לשמוע, ולקרוא את העבירות שהוא ביצע, ועדיין לשיטתי מבצע כל יום שהוא בתפקיד הזה. ואני עדיין רוצה להגיד לך שהמערכת לא תפתיע אותך. אל תהיה כל כך מופתע, כי אתה נמצא פה במדינה מקבילה. אבל עדיין... יש לך מדינה עדיין, שהיא מדינת עדיין, ישראל, שיש לא, לה חוקים... הוא לא אמור להתמנות מחר בבוקר. זה עדיין... יש עוד הליכים עד אז, יקרו דברים. זה לא רלוונט. וגם המערכת, חלקה לא יודעת מה יש בקלטות. בסדר? חלקה לא יודע. גם חלק מהמערכת. עד כדי כך זה דברים... בוא ניכנס עכשיו רגע לכתבה של אבישי, שבאמת היא באה פתאום באופן מפתיע בדיוק בקשור לזה שהפרקליטות חוטפת ביקורת, אגב, רק מצד אחד, היא לא חוטפת את הביקורת, לא שמענו את רביב דרוקר יושב באולפן ואומר, אוי אוי אוי, מה הם עשו, הם הטעו את בית המשפט, הם שיבשו הליכי משפט, בלה בלה בלה, הם גזלו מנאשם חומרי חקירה, הם פגעו לו בהגנה, לא שמענו את זה. אבל
יש פה פתאום איזושהי כתבה מפתיעה, שאבישי מקבל ממנדלבליט, זה ברור. איך, איך, לא, זה ברור, אי אפשר לחשוב אחרת, בוא. אבל איך, איך מנדלבליט נורא התנגד, נורא התנגד, לכל העניין של, של הדלפות לתקשורת. עכשיו צריך, צריך להגיד פה משהו אחד. גיא פלג היה יושב כל יום שישי באולפן, ומצטט מתוך החקירה. אגב, שפו, שפו על החשיפה העיתונאית. אף אחד לא יכול לקחת לו את זה, חבר'ה, מבחינה עיתונאית, שפו. מי, איך יכול להיות שכשעוד נאשם לא מקבל חומר, אז זה לא יכול לבוא לא מהפרקליטים, לא מהנאשם, זה יכול לבוא רק ממקום אחד, או מהפרקליטות או מהמשטרה. חומרים כאלה, בדרך כלל, אני יכולה להגיד לך, כי בגלל פרשת קצב, הם לא נמצאים עכשיו ככה על השולחן של החוקר, שכל אחד יכול לגעת בהם. אלה דברים שיש להם, ששומרים עליהם טוב טוב, ולדעתי היום הכתבה של אבישי בנוגע למנדלבליט, כאילו אני הייתי כל כך נגד הדלפות לתקשורת, היא לג לרש. פשוט לג לרש, היא בדיחה. מנדלבליט לא מתנגד להדלפות, מנדלבליט נמנע פעם אחר פעם לחקור אנשים שהדליפו לתקשורת. אגב, ואני מאוד שמחה על זה, ראש המדליפים, את מכירה את הקלטות, ראש הוא בעצמו מדליף, מה יש לו להתנגד? הוא בעצמו מדליף. זה חלק מהחיים שלו, הבן אדם מדליף. נפגש מתחילת הקדנציה שלו קרוב ל-100 פעם עם עיתונאים. עם מי? פגישה פיזית. כן, אתה קיבלת, אתה רוצה את המידע הזה. פגישה פיזית. פיזית. אני כבר לא מדבר על שיחות. עם עיתונאים, שהוא לא נוקב בשמם. אבל אף אחד כמעט מהם לא מהימין. כמעט ללא עצם מן הכלל, אף אחד מהם לא מהימין. אני חושב שרק עמית סגל, זהו. אני חושב שכן. כל היתר לא מהימין, אני אומר, אני זוכר את מה שקרה, הוא הפך את כל הכתבים מהם לשבועים, ואני חולק עלייך בעניין הזה. זה יחסי תן וכך פלילי. סיקור חיובי. סיקור חיובי. נו מה, אני לא אמרתי. היא לא אמרה אחרת. אבל כן צריך לחקור את זה. במקרה הזה כן צריך לחקור את זה, כנראה. חכה, אל תגיד... דבר עם ליאת בן-ארי. לא, לא, אני אגיד לכם משהו אחד, לא כל דבר צריך לחקור. יש הדלפות, ואני רוצה שההדלפות האלה, אתה יודע מה, שאני רוצה שהנושא הזה ישרת גם אותנו. אני רוצה שהנושא הזה של אתה לא חוקר את הצוות שלך על הדלפות, אתה לא חוקר אותם על שיבוש, אתה לא חוקר, לא חקרתם את שי ניצן על פרסום של האזנות סתר, אתם לא עשיתם שום דבר בנוגע לפגיעה בפרטיות, אתם לא תעשו שום דבר לגבי אנשים. אבל אתה עושים לי, אתה בועז לא יוצא להפסקה, אתה בועז לא יוצא להפסקה, הנה אני יוצא. הפסקה, לא, לא אמרו לי, נסתם זה. הפסקה קלה ומיד חוזרים. חזרנו, חברים יקרים, שאלו אותי האם נתניהו יצטרך להגיע לזה, הוא לא יצטרך להגיע לכל החקירות, לכל הדיונים וכל הדברים האלה, זה גם לא מעניין כל כך. אני אגיד לך למה הוא כן צריך להגיע, לחקירה שלו. זה הכל. חקירה ראשית... יכול לבוא דרך סעודיה עכשיו. חקירה ראשית וחקירה נגדית, אבל ראש הממשלה כן ירצה להגיע לעדויות מסוימות של אנשים מסוימים, אני חושבת שכן הוא ירצה לשבת שם ולהסתכל לניר חפץ בעיניים, ולדבר איתו, לראות איך בן אדם... ניר חפץ שאגב, אגב, בתמלילים שאני מחזיק מ... פרסמתי חלק מהדברים שם, ההתנהלות שלו מול היועמ"שית של משרד ראש הממשלה. יש שם עוד דברים שעוד לא פרסמתי שהם אפילו צינת הפרט, אבל אני לא נכנס לזה, אבל בהתנהלות שלהם, ניר חפץ, סמוך לכניסתו לתפקיד, התחיל להקליט. שולה זקן. בדיוק, מה יש לבן אדם, מה יש לבן אדם לבוא מראש... הגיע מנוני מוזס, לא? אבל מה יש לבן אדם לבוא מראש ולהתחיל להקליט על ההתחלה? זה כבר מראה. עכשיו, כשבן אדם מקליט גם, כשבן אדם גם מקליט, מן הסתם את עצמו הוא מוציא בהקלטות שהוא מקליט. ברור. כדי להתנהל כמו שצריך, ברור. כביכול. ברור. וגם שם היו עוד נפילות, אבל עדיין. למה הוא הקליט? אני באמת, לא יודע. השאלה לא נשאלה. מעניין, למה לא שואלים אותם את השאלה הזאת? אני חושב שזה יגיע הכל במשפט. הכל יגיע כן, במשפט. כן, בחקירה נגדית, האלה, ברור. הדברים האלה ללא דיבור, אבל בואו, הזכרתם סיקור חיובי ומזכירים לנו גם סיקור חיובי לשופטים, גוגל, מה? אני רק רוצה להגיד, עוד לפני שלב ההוכחות יהיו עוד הרבה, אני אומר שוב פעם, יהיו עוד הרבה מבוכות על התנהלות הפרקליטות. הן של הצד של אלוביץ' והן הצד של נתניהו, של בועז בן צור. הרבה מאוד... אז זהו, הסגור הייצוג עם בועז בן צור? מה? הייצוג עם בועז בן צור סגור לתיק 4,000? בועז בן צור ינהל, כן, לתיק 4,000. תיק 4,000? נכון. אבל עמית חדד גם. עמית חדד יהיה בעיקר לדעתי, עד כמה שאני יודע, ב-1,000-2,000.
אבל בועז בן צור והצוות שלו יהיה... כן, אבל צריך להגיד שאת כל מה שיש כבר על, על ראש הממשלה, כבר שמענו, הוציאו, את העיקר תמיד מוציאים לפני בחירות. אבל כל מה שאנחנו... ועכשיו זה יכול להיות מבוכה רק לצד אחד. רק לצד אחד. וזה... לא, אבל, אבל אתם חייבים להבין משהו אחד. עורך דין בועז בן צור... מעולה, כן? אין, חס וחלילה, לא מדברת פה על המקצועיות שלו, אבל הוא מאוד, מאוד מנומס. הוא עורך דין מאוד מנומס. הוא מאוד מנומס למערכת. הוא מאוד, אתם לא תראו אותו בהופעות, אתם לא תשמעו ביקורת נוקבת על המערכת. את הדברים האלה אתם צריכים לקחת בחשבון. והנה, אני אומרת את זה, אתם יודעים, הוא גם, הוא מנהל כמה תיקים מאוד מאוד מפורסמים, ועובדה שאתם לא שומעים עליהם. בועז בן צור הוא באמת, הוא באמת איש שמכבד מאוד את המערכת ואת הדרך, והוא לא, הוא לא יישב באולפנים ויתחיל לדבר על התיקים ודבר כזה, ואני חושבת שיכול להיות שבאיזשהו מקום... הוא יהיה עם עמדה זה של... זה יפגע קצת באינפורמציה שהציבור יקבל, אבל בסדר. טוב, מעניין, מעניין מה שאת אומרת. בכל מקרה, רק אני אתקן רגע, לפני שנחזור לגוגל, סין נדבקים, משרד הבריאות מוציא 2,386 נדבקו מקורונה, נדבקו בקורונה מחצות, וגם, טוב, 8 מתים נוספים. לא פשוט הסיפור הזה של הקורונה. אנחנו מזלזלים, מזלזלים. מה שכן, אנחנו מסתכלים. אנשים בלי מסכות. בלי מסכות, כן. רציתי להגיד אם, ואני מסתכל. אבל אני אגיד לכם, אני דיברתי עם מישהו ש... באמת, זה התחום התמחות שלו והכל, והוא אומר, אם 80% מהאוכלוסייה הייתה הולכת עם מסכות, אוקיי? הכי חשוב זה בתוך המבנים, במקומות הסגורים. אם היא הייתה הולכת עם האוכלוסייה, 80% מהאוכלוסייה, עם מסכות, חוץ ופנים, זה כמו סגר מלא. זה שווה לסגר מלא. מסכה שווה לסגר מלא, אם שמים אותה כמו שצריך, באף, וזה כמו שצריך, זה סגר מלא, והתחלואה הייתה יורדת פה פלאים, ואני חושבת שהציבור פשוט, אתה יודע, כל המסיבות האלה שראינו עכשיו של הילדים, ופתאום אני שומעת איזה הורה מדבר בטלוויזיה ואומר, מה זאת אומרת, הילדים ראו את אלה שרוצים לנסוע לאומן, הם רואים את ההפגנות בבלפור, הם רואים את זה פה, אז גם הם רוצים. תגיד לי, אדוני, הילדה שלי רואה משהו, אז מה, זה שהיא רואה משהו אחר, אני צריכה לתת לה לעשות משהו שהוא לא בסדר? איפה האחריות ההורית שלכם? נכון, מה, הם לא, רואים את זה? והאחריות גם אישית של כל בן אדם, בדיוק, האחריות של כל בן אדם ובן אדם. נכון, זה מתחיל מהבית, כל הדברים האלה, אבל סי, 2,386, זה המון. אנחנו צריכים לחשוב על ההורים שלנו, על האנשים המבוגרים. לא פשוט. על האנשים בקבוצות סיכון. עניין הזה. טוב, בוא נעשה קפיצה לגוגל. הרב גוגל, אני קורא לו, כן. צנזורה. צנזורה של... סיקור חיובי בקשור. של הנהלת בתי המשפט. הרי זה סיפור ישן, שאיך הנהלת בתי משפט אוספת חומרים. נכון, זה כבר נחשף. כן, כבר בעבר. על פי הנחיות שהם כמובן מוציאים לעצמם. מעקב אחרי עיתונאים או כותבים ברשת. או כל מיני פוסטים שמבקרים שופטים. אני יכול להבין שיש הכפשות נוראיות ברשת נגד שופטים, אני יכול להבין. לא רק נגד שופטים, לכל הצדדים יש. נכון, לכל הצדדים. חלק מהמשחק של הרשת. אבל שהנהלת בתי משפט פועלת באופן לא שקוף. ישיר. ישיר, כדי מול גוגל, כדי להוריד. לא, זה שקוף עדיין, כי גוגל לא הולכה לפרסם את זה. פרסומים, כתבות שאני לפחות ראיתי, לא היו מכפישות כל כך של עיתונאים. זו כבר צנזורה. בוטה. זה סיכור חיובי. חופל. עכשיו, תראה, דיברנו על זה, דיברתי על זה עם כנרת. בכתב האישום של נתניהו אין רק שינוי כותרות או עטיית סיכור. יש ארבעה או חמישה מקרים של בקשה להסרת כתבות. אגב, בנוגע לבן שלו יאיר ובנוגע לאשתו, לא בנוגע אליו בכלל. אז מה זה? זה אותו דבר. זה פשוט אותו דבר, ואנחנו חוזרים שוב לאותה אכיפה בררנית. אם מותר לשופטים ולהנהלת בתי משפט לבקש מגוגל להסיר כתבות מכפישות לכאורה, גם לנתניהו מותר להסיר. אגב, להסיר. וזה עוד אחרי, נכון? מבחינת הסדר, רק מבחינת הסדר הכרונולוגי, כן. הבקשות שלהם זה עוד אחרי שאתה סיכור. נכון, זה לא נכון. לפני לא ידענו. נכון. זה אחרי. נכון. זה אחרי. אחרי נכון. זה ואחרי אדון ראש העיר לשעבר זה, באשקלון. זה תמיד. שימוני. כן. אותו סיפור. נכון. סיכור חיובי. תמר שימוני. שם התחילו עם זה כדי להכשיר את השבר. אותם ליברלים ונאורים שמדברים גבוהה גבוהה על חופש העיתונות, הם אנטי חופש העיתונות. מה זה אנטי? הם הכי אנטי חופש העיתונות. זה באמת, תקשיב, לשבת שם בבית המשפט, ופתאום שהנשיאה בייניש בשעתו מסתכלת על העיתונאים, מה שנוח לה, זה בסדר לפרסם? הייתה מסתובבת לכתבים ואומרת, על זה צו איסור פרסום. אני עמדתי שם ואמרתי, למה?
מה נאמר פה שאמור לקבל צו איסור פרסום, כשכל ההכפשות של שי ניצן לא קיבלו צו איסור פרסום? אגב, אני מדברת על הבגץ בקצב. אבל בואו נחדד עוד קצת הנקודה הזאת. כשאתה מסיר סיקור שלילי עליך, אתה יוצר רק סיקור חיובי. מישהו כתב לי, איך את משווה בין גוגל לאתר חדשות? אז הסברתי לו שגוגל מאגד את כל אתרי החדשות, וגוגל זו הפלטפורמה. אם אין גוגל, אין אתר חדשות. אני כבעל אתר אומר, אתה לא ימצאו אותך. מחפשים עכשיו, כותבים נתניהו, יפלו על כל מי שכתב נתניהו. יורידו מגוגל, לא יגיעו אליך. עכשיו, שתבין כמה זה היה פסול הבקשה שלהם. הבקשה שלהם הייתה כל כך פסולה, שבגלל, אפילו גוגל לא הסכים לה. עכשיו, זו סתימת פיות. זה עוד דבר. זה לקחת מאיתנו הציבור מידע במדינה דמוקרטית, זה הופך ומכשיר וקובע שזו דמוקרטיה. אתם חושבים, ואני חושבת כן, שלפעמים ברשתות יש התבטאויות קשות מאוד, לא רק נגד שופטים אלי, נגדך, נגדי, נגד הגברת נתניהו, נגד יאיר נתניהו, נגד ראש הממשלה, נגד אמא שלי, נגד אבא שלי שבקבר, נגד כל אחד. אפחר לסתום להם את הפה, אתווה אותם דיבה. לחילופין, אתה יודע, יש לי, ולבית המשפט, ולבית המשפט אין את הכלים לפתור את הסיטואציה הזאת, הוא צריך ישר ללכת ולהוריד את זה, לדרוש להוריד את האינפורמציה הזאת. זו חתיכת שערוריה, שאני לא יודעת איך היא לא פותחת כל יום כותרות ענק פה. עד שבית המשפט העליון לא יבין שהוא לא מדינה נפרדת ממדינת ישראל, הציבור לא אמור לשבת בשקט, כי זו פגיעה. אתה יודע מה, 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 מה בית המשפט מקבל פה? הוא מקבל פה אמון של ציבור שלא כדין, כי הציבור לא מכיר את כל המידע עליו. אדווה גדעון כותבת, לא רק הפרקליטות מוחקת, יש שרה גופים שניתן שהם מוחקים, גם בטוויטר, ביניהם משטרת ישראל, ועוד ועוד ועוד. טוב, זה הכל דומה. זה הכל דומה. אבל בסדר, אנחנו מדברים על השופטים, ויש אותם שופטים שטוענים שנתניהו לא נתפס. זה לא, לא יכול... הם, הם לא טוענים. זה יכול לקרות במקום לא, בעולם ביקרו, מה שקורה כאן. הם ביקרו, הם לא, אתה יודע, הם לא דנו בתיק גופו. הם רק קבעו באופן כללי, הם קבעו שראש ממשלה, איזה יופי, יש פה חגיגה. כן, כן, לא, זה שיעור תורה, פעם בשבוע. יש כאן שיעור תורה. שבוע שעבר ככה סובבנו את המצלמה לשם. מדהים ומרגש. אולי פעמיים בשבוע, שבוע שעבר זה היה ביום חמישי. אז לא, לא, זה בסדר, לא, אל תנמיך אותם, תעשו רעש, הכל בסדר. תורה יותר חשובה מהשידור הזה. כן, תן, תעשו. הנה, מראים אותם שם, אתם רואים. תגיד להם שמראים אותם. קדימה, מצלמים אתכם, אתם יכולים. אז זהו, אתם רואים, כל ראשון ורביעי, הנה, מתקנים אותנו, כל ראשון ורביעי. תראו איזה יופי, באים חבר'ה ללמוד תורה ולשיר. הייתי עכשיו... אני מיד אחרי השידור הולך להצטרף אליהם שם. תענוג. בסדר, אז זהו, זה ממש יפה לראות את זה. הדברים האלה שמחזיקים את עם ישראל, אה? איזה כיף לראות. אנשים שמחים, מבסוטים, זה לא כאלה שבאים ו... הכל פה זה, אין פה כלום, ותתתתתה, והם יושבים ובוכים במסעדות פה מאחורה. אני לא אישה דתייה, ואני רוצה להגיד לך שהיום הייתי אצל הרב עידו, הרב של חבד אצלי בשכונה, ואני נהנית מהמפגשים איתו ומהשיחות איתו. וכשהוא מברך אותי, אני יוצאת מבסוטית אש. וגם הוא בטח צופה בנו, לא? סתם. אתה יודע, יש לי... אני רק רוצה להגיד משהו לגבי הסיקור האל. אני מקווה מאוד שפרקליטי נתניהו יזמנו את משה כהן, דובר משרד המשפטים, שיספר להם כמה פעמים הוא ביקש מעיתונאים להסיר כתבות או לשנות כותרות על פרקליטים ועל שופטים. אני רוצה להגיד לך משהו, הוא לא יקבל אישור, הוא לא יקבל אישור להביא את משה כהן, ואני אגיד לך עוד משהו. כן. הפרקליטים שמנהלים את התיק של נתניהו הם אנשים מאוד מאוד, אתה יודע, מאוד סדורים כאלה, מאוד מאוד אסופים. הם לא יעשו את הדברים האלה, הם לא ינהלו את הפרובוקציה הזאת. ולדעתי, אוקיי, זה בסדר, אני לא מבקרת, אני רק אומרת לך איך זה ייראה, אבל לדעתי כן צריכה להיות פה, בגלל שזה משפט כזה, זה משפט ראווה, חבר'ה. צריכים לעלות במשפט הזה טענות נוקבות נגד כל המערכת, צריכים לעלות טענות של אכיפה בררנית, בלי בכלל למצמץ, ולהביא שמות של אנשים שהם פרקליטים, שהם שופטים, שהם ביצעו עבירות, שבגינם מנדלבליט, חתם על נתניהו לכתב אישום. זו שערוריה שצריך לבדוק אותה וצריך להעלות אותה
כל פעם מחדש באותו דיון בבית המשפט ולא להרפות. זה הכל, זו דעתי. כן, לא להרפות, לא להרפות. אני חושב שזה יעלה. כן, טוב, עוד שוב דיווחים כרגע בסוריה, אנחנו ממש בסיום התוכנית, אבל שוב דיווחים בסוריה על תקיפה נוספת. אתמול הייתה אחת. נכון. עכשיו עוד אחת. מקורות זרים, מקורות זרים. חגיגה, ראש הממשלה עסוק רק... במשפטו. זה מה שהוא עסוק כל היום, הוא לא עסוק בשום... לא, אבל למה אתה מדבר? כאילו, אתה באופן אוטומטי אומר שזה אנחנו, אתה מזמין לנו עכשיו טילים על הצפון? מה זה ממש? יהיו לך פה טילים חגיגה, מה אני אגיד לך? 5,000 תקיפות, עוד לא קרה כלום. לא נשאר להם ממה לתקוף, הרי מה שהם מתכננים לתקוף, מורידים להם. זה העניין, טוב, אנחנו תמיד על פי, כמו שכנרת אומרת, על פי דיווחים זרים, אבל ממש לסיום אני רוצה להגיד לכם, קורה פה משהו מדהים. בחודשים האחרונים השמאל נכנס למגננה, אנחנו מדברים על זה, דברים פה משתנים, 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 וזה מגיע עד לאן? שיעור תורה בהיכל התרבות. הכל משתנה להם פה. הכל משתנה להם כאן. לא, אז זה לא משתנה ככה, כי תקשיב, אני מתל אביב, אתה יודע, אני גרה פה, אני חיה פה, אני אגיד לך משהו, בשנקין, זה שנים כבר יש שם שיעורי תורה, ויש שם, יש שם, יש בתל אביב בתי כנסיות, ואנשים הולכים ומתפללים. כן, צריך לומר, גם, צריך לומר שזה גם שיעור שבין הסתם היה בפנים, ובקורונה יוצא החוצה. כן, וכל הכבוד להם שהם שומרים. אז זה גם דברים יפים, כן, לראות את זה. כנרת בראשי, תודה רבה, אלי ציפורי, תודה רבה. נפגש פה מן הסתם עוד, ונדבר על כל העניינים החשובים. מכאן אנחנו רוצים לקפוץ לחדשות, לשמוע מה קורה למבזק החדשות אצלך, יונתן, בירושלים.